חברים יקרים, שלום רב. שלום וברכה. מה אתה עושה כפיים? מה אתה עושה כפיים? זה רק אנחנו פה, מה אתה עושה? אני מתרגש. אני חייב לדעת שאני מתרגש. ברוך הבא. אני חייב להגיד שאנחנו יושבים פה היום, וזה קצת בזכותך סלש בגללך. אתה ללא ספק חלק מהישיבות דירקטוריון שלנו, של הפיתוח עסקי, חשבנו על זה, ואתה הבאת לרעיון של בואו נעשה פודקאסט. משהו יוצא מגדר הרגיל, בואו נשבור את הגבולות. לא קשור לארץ עיר, בואו נעשה הסלון של אביחי. לעניין. בואו נניע. איזה כיף. אני גם צריך להגיד קודם כל, שפו על ההפקה הזאת, גם למשרד ארץ עיר, חבל על הזמן, אני מאוד מאוד שמח להיות פה, מתרגש גם. איזה אז כיף. בואו נעשה גם צ'ייסר לכבוד, זה נראה. יאללה, צ'ייסר. נוריד טיפה את הפאניקה. יאללה, אני רק, אתם מקווים שזה... חיים. חיים. יאללה, נוח לפרק. יאללה, תהנו. חוזרים במונית היום, נכון? חוזרים במונית, אחי, כן. תשאיר את הטסלה החדשה פה למטה. אז אמיל וליאור, מה קורה? ברוך הבא. שים לב, איך שאמרתי אמיל וליאור, תראה איך היא נסגרה. תכף ייפתח, לאט לאט, זה שושנה. לאט לאט זה נפתח. יאללה. אז חברים, ברוך הבא, אני מאוד שמח לארח אתכם פה, אני שמח שאתם איתי. אני רוצה לגשת ישר ולעניין, מה שנקרא. בסוף כל מטרת הפודקאסט היא להיחשף, לחשוף. אני גם פה פתוח בפניכם, אם יש לכם שאלות אליי במהלך הדרך, תרגישו חופשי. נתחיל עם אמיל, נתחיל איתך. כמה מפתיע. כמה מפתיע, אה? איזה כיף. אמיל, תספר לנו קצת על עצמך. בוא נתחיל ככה מההתחלה. אני בן 31, באר שבעי, רווק. נשוי, באושר. תחתוך. לליאור, אשתי היקרה, אבא טרי, ב9 חודשים האחרונים, ילדה ששינתה לי את החיים, אנחנו תכף גם נדבר על זה. וואו. עוסק בתחום הנדל"ן, מאוהב בתחום הזה, אוהב לעבוד עם אנשים. זהו, כאילו, התחום הזה גם מאוד מאוד, אתה יודע, מרכז החיים שלי, אז ככה, זה מה שמניע אותי, אז בעיקרון זה מה שאני עושה, כאילו, איש משפחה, הרבה שינויים עד שזה קרה. עשוי לליאור אגב, ששניכם באותו עסק, תחום, קריירה משולבת עם פלז'ר, ברמות איזה הכי כיף. גבוהות שיש. איזה כיף. אתם מנפצים את הקונצנזוס הזה של לא עובדים ביחד וזה, ואתם דווקא עושים את זה בצורה כל כך טובה, כל כך זה בערך מושלמת. כל פגישה עם לקוח, שגם מכיר אותי, תמיד שואלים או חברים, איך אתם עושים, איך אתם משלבים? לא פשוט ולא מובן מאליו. אז לגמרי. מה? אם את כבר נכנסת, אז תספרי לנו קצת עלייך. אני ליאור, רווקה, נשואה לאמיל באושר, בת 26, מרגישה כמו בת 40 תכלס. אוי ואבוי. לא בגלל הרוח המבוגרת, כי עברתי המון דברים, טובים אגב, שים לב, בעיקר. זה הרמה להנחתה. הרמה להנחתה, הבאתי לך פה הרבה חומר. טוב, זה לא שאני לא מכיר אותך מגיל 16. מכיר, אתה יכול לענות על השאלות גם לבד, הכל בסדר. וואלה, מורכב העניין הזה של הזוגיות בתוך העבודה. כאילו מורכב והרבה דברים שהשתנו ומרגישים לנו כאילו זה, כאילו מהיום הראשון נולדנו לזה. כאילו מהיום הראשון ממש. הכינו אותנו איך לעבוד כזוג מהיום הראשון. ממש. טוב, וככה בעצם התחלנו הזוגיות את החיים. שלכם נולדה לזה, זה לא שהייתם זוג ואז באתם לתחום. נכון, אתה למעשה שאני גמרת חושבת אותה. שזה אני הדבר גמרתי הזה. אתכם. איזה כיף. זה הדבר שאגב התחיל... פיסה בגן עדן. כן, זה הדבר שבאמת... אני חושב אגב, אם אני נוגע ביתרונות של זה, כי כולו אומרים, יש הרבה חסרונות, הם משלבים את העבודה הביתה וזה לא נגמר, אתה יודע לי גם ממי שהייתי חוזר מיום עמוס בעבודה, פתאום אני חוזר הביתה, אני מדברת עם לקוחות בתוך הבית, אתה אומר, וואו, גם פה זה פוגש אותי. מצד שני, היא מבינה אותי מאוד, מבינה למה אני חוזר מאוחר, היא מבינה למה אני חוזר הביתה ואני יוצא רגע למרפסת ואני בטלפון עם לקוחות, אז יש הרבה דברים טובים בזה, שכן אפשר משם לצמוח, וזה גם מפתח אותך ברמה העסקית, חד משמעית. לגמרי. תחרות שהיא בריאה גם בתוך הבית. זהו, אז כאילו זה... אבל בוא נדבר על האתגרים. התחרות בריאה, פנטסטי, היא מכילה אותך, מבינה אותך, יודעת שעבר עליך היום קשה, היום פחות טוב. אבל איפה פוגשים אתכם הדברים הפחות טובים של זה? כי בסוף, כמו כל דבר בחיים, יש יתרונות ויש חסרונות, ואתם גם שתי אנשים, אני מכיר אתכם הרבה מאוד שנים, לשמחתי, את ליאור קצת יותר, מאוד קיצוניים, מאוד תחרותיים, מאוד חייבים להיות תמיד ראשונים בהכל, ובסוף זה איזושהי נקודת מפגש שגם יוצרת איזושהי התנגשות, אין מה לעשות, זה המציאות. אני אגב, אני פוגש את זה גם היום איתכם בתור זוג נשוי. נכון. אז בטח שאתם פוגשים את זה גם לבד אחד עם השני. חד משמעית. מה האתגרים, מה הדבר הקשה ביותר? אתם יודעים, לא הקשה ביותר. אחד הדברים הקשים שפוגשים אתכם בעניין הזה. בשילוב למעשה של בין העבודה לזוגיות. כן, אני רוצה שהיא תענה, אבל כי היא מסתכלת עליך מחכה שאתה תענה, אני רוצה לשמוע את זה ממנה דווקא. קודם כל זה כאילו קושי שהוא מובן גם, זה קושי שוואלה אנחנו שנינו חוזרים מהבית, כאילו מהעבודה לבית, בתוך יום עמוס
ומטורף. הסוויץ' הזה. בדיוק, לעשות את הסוויץ' הזה, אני חושבת, זה האישו פה. אתם עובדים בלעשות את הסוויץ' הזה? לא, אני מרגיש מנסים. אתה מרגיש אני שכן מרגיש והיא לא. שכן. אתה מנסה. כלומר, אתה משמעית. שם את זה על השולחן. בוא נעשה חד סוויץ'. משמעית. כן, אז שם את זה על השולחן. חד משמעית. ואצלה אין דבר כזה, כי היא טוטאלית. היא טוטאלית ברמה הכי קיצונית שפגשתי בכל דבר בחיים. מאוד מאוד טוטאלית לעבודה של הלקוחות שלה. היא נשואה פעמיים לי וללקוחות ברמה הזאת. ואני ממש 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 עובד בלעשות את הסוויץ' הזה, כמו שאמרת. אני רגע מגיע הביתה ואני עם המכופתרת כל היום, והיום גם שמתי ג'ינס במקרה, אבל האלגנט הזה וזה, ובבית אני ישר. גופיית אב מכה, גופיית סבא, ואספרסו, ועושה לי גם את הזה שלי, וכאילו הכי הכי פשוט, והיא לפעמים חוזרת, והיא בעבודה. בעבודה. ואין אותה, אז אני מנסה, כן, אני חושב גם שיש פה גם הרבה עניין של מזל. כי סוג של, אני לא מרגיש שאיתה אני עכשיו באמת צריך, אתה יודע, זה כאילו באנו בטבעיות, זה כאילו המערכת יחסים מאוד... אתה לא מרגיש שאתה צריך לעבוד בזוגיות. היא פשוט קורית באופן טבעי. חד משמעית, יש הרבה דברים ששיניתי זה גם, כיף. דרך ההיכרות שלי איתה, אנחנו אנשים מאוד שונים בהרבה מהדברים. מאוד. יש דברים שממלאים אותה באנרגיה ואותי להפך, כאילו, ואני צריך להתגמש, אתה יודע, זה חלק מהזה, כמו שלהפך גם כמובן זה קורה. חלק מהדברים, סתם דוגמה, אם ככה אני אגע באיזה נקודה קטנה, אני מאוד אוהב את הלבד שלי, אני לא מפחד מהלבד שלי, מאוד אוהב אותו, מחבק אותו, הוא... נהנה ממנו. נהנה ממנו, הוא שינה לי את החיים. ולא כולם עושים את זה, יש הרבה אנשים שמפחדים מהלבד, מפחדים רגע להיות זה. אני יכול להגיד שאם הייתי באיזשהו יום עמוס עם לקוחות, והייתי באיזשהו משהו חברתי, מלא אנשים וזה, אני חייב להגיע הביתה, אני חייב את השקט שלי, את הלבד שלי, זה מה שגם ממלא אותי. אצלה זה הרבה הפוך. אם היא לבד הרבה זמן, אז מה שממלא אותה זה בוא נלך למשפחה שלי, בוא נלך לזה, בוא נלך לזה. אז זה הרבה דברים שהם טיפה נוגדים, וחלק מהשינוי שלי בא לידי ביטוי בקטע הזה, שלמדתי להתגמש, למדתי טיפה לצאת מהקופסה שלי, ולאט לאט... דרך אגב, זה כי מעבר לחיבור השמימי המדהים הזה שיש ביניכם, מי שמכיר אתכם באמת יודע שאתם אנשים שבתכלית, בבסיס שלהם, מאוד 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 שונים. מאוד. אתם אנשים מאוד שונים. ליאור, ספרי לי. באים מתרבויות קחי אותי שונות. רגע אחורה, מעבר לתרבויות שונות. באתי מבתים שונים, נכון. מחינוך שונה, ממש. מדפוסי התנהגות שונים, דפוסי חשיבה שונים. לגמרי. אפילו ממערכת רגשות שונה שונה. לחלוטין. נכון? נכון. שונה לחלוטין. אני רוצה שתקחי אותי רגע אחורה. אני לא אחשוף עלייך, כי בסוף דברים שלך אישיים, אם את תבחרי זה בסדר. קחי אותי לזיכרונות הראשונים שלך, בסדר? בואי נלך טיפה אחורה לילדות. קחי אותי אחורה לילדות שלך, לזיכרונות הראשונים, לבית, למשפחה, להורים, לזוגיות, לאמא, אבא, קחי אותי טיפה לשם. קודם כל יש לי הורים מדהימים, כן? אין כל ספק, דבר אני מכיר אותם, דרך אגב, אתה מה זה מכיר אותם, מדהימים? אתה יודע. אנשים... יש לי הורים שוואו, טובים שיכולים כאילו כל להיות. אחד מהם שאבתי ממנו את היתרונות, וזה מה שהפך אותי באמת להיות מה שאני. ההורים שלי התגרשו בגיל מאוד צעיר, שאני הייתי צעירה לפחות, בת 7, להערכתי או 6. 7. 6-7, היו לי אחיות גם בנות 5, גדלנו כמו שלישייה, יש לי אחיות תאומות, קטנות ממני. וואו. כן, וזה כמובן כמו כל משבר בחיים, זה לא היה פשוט. אבל אני חושבת שדי התחזקתי מהדבר הזה, די התחזקתי מזה, די... מה זה התחזק? זה גם עיצב אותך, זה גם הפך עיצב אותי להיות מה מי שאת. שאני, הפך אותי להיות עצמאית, מאוד. מגיל מאוד מאוד צעיר אני זוכרת את עצמי עצמאית, כל דבר שקורה לי בחיים, אני מנסה למצוא לעצמי את הפתרונות. יש איזשהו טראומה שצרובה בך מהגירושים של ההורים שלך? לא יודעת אם לקרוא לזה טראומה, כי זה היה מאוד מאוד ישן, זאת אומרת, אף פעם לא נתנו לי הרגשה כאילו האבא והאמא כאילו במקומות נפרדים. כן היו הרבה חיכוכים, וכן היה הרבה... את אצלי, את אצלו, כל מיני דברים כאלה שהתנגשו, אבל סך הכל בהרגשה הכללית, באמת הייתי, איך אומרים, אם זה אצל אבא, זה אצל אבא, ויש שם את היתרונות שלי, ויש שם את הדברים שמעצבים אותי, ולא נוגעים לי יותר מדי בספייס שלי, ובאמת ככה מהבחינה הזאת, ואצל אמא גם את הדברים שהיתרונות שלה, וזה מה שבסוף ייצב אותי למה שאני היום. אני חושבת שהגירושים זה משהו שלקחתי אותו בהתחלה קשה, אבל היום אני ממש מודה עליו. היחסים, המערכת יחסים הזאת של ילדה להורים גרושים, גם אני ילד להורים גרושים, אצלי זה פגש אותי במקום אחר, אותך זה הביא אותך לנקודה שמגיל מאוד צעיר, את היית בזוגיות, במערכת זוגית. מגיל נכון. 12, היה לך את החבר הראשון, אם מקטע אפשר לקרוא למען לזוגיות, לא משנה, אבל מגיל 12, לא איבדת את האמון במוסד הזה של מוסד הזוגיות, ההפך. של מוסד האהבה, של מוסד הנישואים. נכון, מה שקורה להרבה מאוד ילדים להורים גרושים, שמאבדים את זה. נכון, שלא מאמינים בזה יותר. נכון. אני חושבת שאצלי זה בא גם... תקריבי טיפה את המיקרופון אליי, טיפה. ככה תודה. טוב? כן.
אני חושבת שאצלי זה בא גם בגלל הגירושים. אולי רציתי, איך אומרים, לעשות משהו שהוא ההפך. זאת אומרת, מהורים גרושים שלא הסתדרו, שכל אחד יש לו את העולם שלו, שבאמת לא ראיתי איזושהי זוגיות יציבה בתור התחלה, למשהו שאני כן הייתי רוצה. אז לפעמים זה מגיע הפוך, ולפעמים זה כמו שאמרת, בא בדרך של משבר. אבל כבר בתור ילדה כבר? נכון. חיבקת את זה מה שנקרא. כן, אבל יש גם עוד איזשהו אישו שסביב זה, שאף פעם לא האמנתי בחברות. כאילו, אני נכוויתי המון פעמים מחברות, אני חושבת שהסביבה שהייתי בה זה סביב בנים. כלומר, המערכת יחסים שלך עם בנות לא הייתה טובה. לא. תמיד היה לי, איך אומרים, בנות שמנקרות על העיניים, תמיד כאילו כביכול עשו השוואות ביני לבין בנות אחרות. כבר מכיתה עשו עליי חרם הראשון שלי היה סביב גבר. שלמה הוא מאוהב בליאור ובי לא. זה כאילו היה ממש ילדה. לא הבנתי אפילו על מה מדובר. אז כן נכוויתי הרבה מבנות. רגע, אבל בוא נדבר על זה שנייה. אני אומר שבסוף, מה שמעצב לך את החיים ואת קבלת החלטות בגיל מבוגר, זה לא בהכרח מה שקרה לך בשנים האחרונות, אלא מה שקרה לך בתור ילד. נכון. שקרה משהו, יש איזושהי צריבה תודעתית, איזושהי פעולה שעשית, ואתה משתמש בזה עד היום. זה הפעולות שאתה עושה היום גם, בלי לדעת. אפילו בחוסר מודע. מה זה אומר עברת חרם? ספרי לי על זה. בגדול, הקטע של הילדות, זה כמו שאמרת, העניין של הגירושים, זה משהו שפיתח אצלי איזשהו רגש שבא לי להיות במקום בטוח. זאת אומרת, יש את המקום הבטוח שזה ההורים, אבל זה תמיד, אתה יודע, שלישי, אצל אבא, פתאום רביעי, אצל אמא. זה לא היה מקום בטוח. זה לא היה מקום בטוח מבחינת, בדיוק, זה לא הסדר ההגיוני שיש לך אבא ואמא באותו בית, וכולם ככה חיים בסינרגיה, אבל מצד שני אני גם לא מתלוננת, כי קיבלתי באמת כל מה שהייתי צריכה גם פה וגם פה, אבל כן רציתי את המקום הבטוח מגיל מאוד קטן, של זה המקום שלי. אני יודעת מפה אני לא זזה. ואני חושבת שסביב העניין הזה של באמת חבר מגיל צעיר, זה בא לידי ביטוי בעניין הזה, וגם על הדרך העניין שלא אהבתי חברות. לא אהבתי בנות. אבל איפה זה פגע בך? העניין של הבנות? לא, העניין של להיות ילדה להורים גרושים, בגיל מאוד צעיר. זה פגש אותי בעיקר בעניין של חוסר יציבות. פגע בי? איפה זה פגע בך לדעתך, כן? בזה שיש לי גם הרבה חומות. זה גם כן משהו שהוא לא נוטה לסמוך מהר מדי על אנשים. כן אני מאוד חברותית, כן אני מאוד אוהבת אנשים וסביבה, אבל שנייה רגע עוצרת, hard to get. יש כאלה גם קראו לי ממש סנובית שהייתי צעירה, לא בגלל משהו, כי באמת איפשהו הייתי צריכה לבחון את הסביבה שאני נמצאת בה, ואם אני נפתחת אז זה לאט לאט, זה לא במהירות. איפה זה פוגש אותך, המשבר הזה שהיא עברה בתור ילדה בזוגיות של ההורים שלה? פוגש חד משמעית. קודם כל היא לא אישה טיפוסית. היא לא מאלה שאני בא הביתה ויש פתיתים ושניצלים, אני נשוי לאשת קריירה מאלף ועד תף, מאוד אמביציוזית. אני יכול להגיד שהפער בינה לבין נשים או חברות בגיל שלה הוא עצום, להישגים שהיא מגיעה והשאיפות שיש לה בחיים. בקטע הזה היא מאוד מאוד אוהבת הקרבה. מאוד חשוב לה, כמו שאמרה, המקום הבטוח הזה, להרגיש שהיא חלק ממשהו, חלק ממסגרת מסוימת, שהמסגרת הזאת לא... שהקרקע יציבה. בדיוק, שאתה לא יוצא גם מהמסגרת, שהיא לא זולגת, שאין... איפה זה פוגש אותך דרך אגב? כי בסוף, זה קצת, לא דיברנו על זה בהתחלה, אבל אתם זוג בתחום, בסוף אתה משלם, אתה, בגלל הבעיות שלה, בעיות במרכאות כפולות, בסוף 90% מהאנשים, לא יודע מה, 50% גרושים. אתגרים שיש לה. אבל בסוף בגלל הבעיות האלה, אתה משלם מחיר. חד משמעית. איפה זה פוגש? מחיר גם שמצאו למי לשלם את המחיר, שאני אשלם את המחיר, אני אחד שהוא הכי לא מסגרות, והייתי, אם נדבר על זה, ציפור חופשייה, שנים. כאילו, כמעט עשור הייתי רווק, זוגיות כזאת, און ואוף, טיולים בכל העולם, בתאילנד, דרום אמריקה, מה שאתה רוצה ולא רוצה. דרום אמריקה. וחוויתי חוויות מאלף ועד תף. ומאוד קשה לי המסגרות, מאוד קשה לי זה הג' שזה הגבולות גזרה שלך, וככה תישאר. וזה מאתגר. זה חד משמעית מאתגר, אני יכול להגיד שלמדתי מזה הרבה, אני עדיין לומד כל יום, זה משנה אותי כאדם, גם בפן עם ההורים שלי השתפרתי הרבה דרכה, להבין מה יותר, מה פחות, ששום דבר לא מובן מאליו, זה שהם ביחד ואוהבים, זה לא obvious. מה זה לא obvious? בעיקר לאור זה שזה לא תמיד היה ככה אצלך בבית, נכון? נכון. ספר לנו. גם ההורים שלי עברו גירושים. בינם לבין עצמם. נכון, התגרשו. התגרשו וחזרו? נכון, התגרשו וחזרו. כמה דברים אני עוד אגלה עליך, תגיד. התגרשו וחזרו, גם השפיע עליי זה אפילו טיפה יותר השפיע, בקטע של, אתה יודע, בן למשפחה רוסית, ההורים שלי עלו בשנות ה-90 לארץ, 92 כבר נולדתי, זאת אומרת הייתי בן שנתיים, וההורים שלי עובדים בשתי עבודות,
ואין את הקומבינות של מתמודדים עם החיים חד בקושי משמעית. רב. אין את הקומבינות של הישראלי המצוי, הוא מכיר מישהו במפעל, יסדר לך עבודה, אין את זה. אתה עושה הכל לבד, וגם זה נטמע בי. זאת אומרת, אני היום לא הכי תמיד משתף, לא, שומר לעצמי, אתה יודע, אין לי למי לשתף. ככה כאילו חונכתי. אנחנו לא מכירים הרבה אנשים, אנחנו לא בברנג'ה פה בארץ, אנחנו חדשים פה, והכל מאפס, ואני יכול להגיד שזה חד משמעית חלק מהדברים שאצלה כן שינה אותי. כאילו, היותר חום, היותר לפתוח, לא לשמור. הייתי רוצה גם להעביר את זה לילדים שלי, כי זה דברים שאני רואה בי שהם לא הכי טובים. במיוחד ביום, 2024, שאתה חייב שהילדים יהיו איתך הכי פתוחים, במה, איך היה בגן, מה היה בבית ספר, וכו' וכו'. אז אני כן, בנקודות האלה, חד משמעית, דרכה השתפרתי פלאים. אני יודע שאחת הדמויות המשמעותיות בחיים שלך היו סבא שלי וסבתא שלי. סבא שלך וסבתא שלך. כן, בעיקר סבא שלי. אתה יודע, תמיד אומרים, החינוך הרוסי, הסובייטי, הוא מאוד מאוד ככה, אתה יודע, בלי יותר מאוד מדי. נוקשה. בדיוק, יש מסלול מסוים, לא סוטים מהמסלול הזה, ואני אישית גם 180 מעלות הלכתי מהמסלול הזה. בקטע של, אתה יודע, by the book, צבא, תסיים, עבודה, וכו' וכו', ואני אחי, אתה יודע, לא תואר, לא כלום, הלכתי להיות עצמאי, מה אתה עושה? הרבה שינויים, ולגבי, אתה יודע, ההורים שלי לא גידלו אותי באמת, עובדים בשתי עבודות, צריכים לפרנס, בסוף זה העיקר כרגע, ואנחנו 4 בנים, לא טיפוסי למשפחה רוסית בכלל. ממש? 5 ילדים. רגע, 4 בנים, אבל זהו, בדיוק, זה לא מסתיים ב4 בנים, נכון? כן, תכף אני אגע. אתה יכול לגעת מעכשיו גם. כן, יש לי הוא ישכח אחות, מזה. אבא שלי התחתן פעמיים, יש לי אחות... רגע, בשלב שההורים שלך התגרשו? מה- לא, לא, לפני. לפני. יותר לפני. גדולה ממני, אני בעצם הבן הבכור הבנתי. להורים שלי, ואבא שלי מהנישואים הקודמים כן. התחתן. כמו בהגדה, 4 אמא. בדיוק. קרובים לפסח. בדיוק. הכי לא טיפוסי למשפחה רוסית. ויש לי מהנישואים הקודמים של אבא שלי אחות למחצה, מה שנקרא, היא היום חרדית, בעולם שונה לגמרי מהעולם שלי. וואו. כן, חרדית, עם איזה 8 ילדים, שיהיו 10 בריאים. אתה אומר, 10 כבר, כן. ליאור מתקן אותך. אני ניזונה אני לא מסבתא בקיא, שלו. לא בקיא שאין בקטע הזה קשר. לצערי, לא בקיא כל כך, אנחנו גם לא כל כך בקשר, לא מאיזה משהו שקרה, פשוט, אתה יודע, אני מאמין שעוד פעם, העולם הזה, נחזור למסגרות. הקטע הזה שאיפה שהיא נמצאת היום, זה מסגרת. זה מסגרת שלא יוצאים ממנה, ככה עושים, זה מה שעושים, זה מה שהגדירו שבלונה, וזהו, לא זה ממסוע, זה העולם הזה, אני הפוך מזה, אני כאילו איפה אני ואיפה זה. אז זה גם חלק מהאמונות, והדברים האלה זה מה שבעצם הרחיק, אתה יודע, להיות היום, היא גרה במודיעין עילית, אזור מאוד מאוד ככה, אתה יודע, מצומצם, מי שלא גר שם לא אמור להיכנס לשם. אבא שלי בקשר איתה, אחי הקטן עושה כן, איתו, הם בתקשורת? כן, בטח, חד משמעית. אפשר להגיד שאבא שלי היה סבא לפני שאני הפכתי אותו לסבא, אבל אני זה משהו שונה, אתה יודע, בסוף הוא גידל אותי מאפס, זה ההורים שלי, זה מה שאני מכיר. ולגבי סבא שלי, שהוא בעצם גידל אותי מגיל 0, לקח אותי מהבית ספר, החזיר אותי, הכיל אותי, היה יושב איתי על... הוא היה הדמות המשמעותית. מאוד, אם אומרים שהאבא הרוסי זה זה, אז קח עוד כמה דרגות מעל, כן? ואתה יודע, הם מביא לי כסף מאחורי הגב שלו, שהם לא ידעו כך וזה, ולא נעים לך מבקש, כי לא תמיד יש, ואולי יש, אבל אתה יודע, זה הולך על חשבון משהו אחר. וכן, חד משמעית, הילדות הייתה לא ילדות טיפוסית ישראלית, שכבר, אתה יודע, ההורים ממוקמים. אפשר לשים את זה על השולחן, הילדות הייתה מאוד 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 קשה, אפשר להגיד. חד משמעית. גדלתי במקום הכי פשוט בבאר שבע, אחרי הבית ספר, זורק את התיק בבית, יוצא החוצה, עד הערב בחוץ, חברים, חיים את האוניברסיטה של החיים, חיים את הרחוב. חס וחלילה, לא שהחסירו ממני משהו. היה את כל הדברים הבסיסיים, לא חלילה וחס איזה משהו קיצוני, אבל לשם זה לקח אותי. אתה יודע, בסוף הסביבה שלך זה מה שמשפיע עליך, ויותר כיף לך לצאת החוצה עם חברים, כי שם המקום הבטוח, בוא נכיר, אני לא מכיר הרבה אנשים, רק נולדתי למשפחה שהיא לא זה, אז יאללה, בוא נתחבר, זה שם אני מוצא את האזור נוחות שלי, מאוד הסתדר לי. וכן. ליאור, מה את חושבת על מה שהוא עבר בילדות? איך זה בא לידי ביטוי היום בזוגיות? ובכלל באופן כללי באמיל? אני חושבת שאמיל סוג של עכשיו מפצה את עצמו על הרבה דברים שלא היו לו. אפילו מפצה את עצמו בענק. זאת אומרת, זה לא מנקודת 0 ל-50, זה מ-0 ל-100. זה מ-0 ל-300. ל-3,000 גם אם צריך. ממש. כן, וזה מבורך מבחינתי. אני חושבת שכל הגדולים בעולם התחילו מקטן. התחילו, תראי, בסוף הרבה מאוד הגיעו מ-nowhere, משום מקום. מהכי, בדיוק, נכון, מהכי נכון, תחתית. נכון. שוב, אנחנו לא מדברים על המקרה שלו, כן, אנחנו לא מדברים על הכי תחתית, אבל זה כן משהו שאם אתה שם עכשיו כאילו בציפייה שלו, מהעתיד שלו, אז זה מאוד מאוד רחוק ממנו. יש פיצויים. כן.
יש הרבה חד פיצויים, אני חושבת שגם זה מבורך שבן אדם מגיע לאן שהוא מגיע בזכות עצמו, ולא כי דחפו אותו, ולא כי זה באמת בזכות עצמו נטו. הוא ידע מהיום הראשון שזה מה שהוא רוצה, גם אם זה עבודה קשה, גם אם זה שואב ממנו אנרגיות, שאולי לא בהכרח רצה באותו רגע, איך אומרים, שישאבו ממנו, אבל זה מבורך. שהיום אתה יכול להרשות לעצמך דברים שלא הרשית לעצמך בילדות. שחלמת עליהם. שחלמת עליהם. לא היה מי שידחוף גם. אתה יודע, זה לא ההורים שיאללה, תצליח ויהיה בסדר, נכשלת, לא נורא. לא היה את ההכלה הזאת. אני רואה את ההורים שלה, אני רואה את ההורים שלי. זה 180 מעלות, חד משמעית. אני יכול להגיד שההורים שלי היום השתנו, כן? קראו את ליאור, פתאום זה. אבל לא היה מי שידחוף, אין שאיפות. תשאר במקום הבטוח שלך, תעבוד, תרוויח בין 6 ל-8 אלף שקל בחודש, זה בסדר, תחיה ככה, תגור בדירה הכי פשוטה שיש. והיום אני מפצה. היום אני מפצה חד משמעית. אז זה מפצה ביג טיים. כיף. אוהב את הלייפסטייל, אוהב חול, חי את החיים, ואתה יודע, הלאה בבאללה. יפה מאוד, זה לא על הבבלה, אתה חי במסגרת מאוד מאוד איכותית וטובה, שומר על עצמך. הרחבתי את המסגרת. הרחבת. אני רוצה לשאול אותך, את בן אדם מאוד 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 הישגי. מאוד, אני אוסיף עוד כמה פעמים. עוד 3 פעמים. איפה זה פוגש אותך בזוגיות? כי בסוף זה לא, זה עלייה וקוץ בדבר הזה. נכון. זה יתרון וזה גם חיסרון. נכון. איפה זה פוגש אותך, אם בעיקר כשאתם באותו תחום, באותה עבודה, דווקא בעיקר כשאנחנו באותו תחום, זה קצת יותר, נקרא לזה, לא קשה כמו שחושבים, כי הוא חי את ההישגיות. זאת אומרת, אנחנו לא באים ממקומות שונים. אנחנו מהיום הראשון... התנגשויות? לא, אני חושב שלא. אני ואמיל מסינרגיה מהיום הראשון בתחום. זה מזל, אני חושב שזה מזל. אני לא חושב שזה משהו שאתה... אמיל, תגיד, מה עשית אתמול בים? אתה יכול לספר לי? זוכרת את זה? אמיל, בוא שנייה למאפייה, אני רוצה לדבר איתך רגע. תגיד, איך היה בים אתמול? כן, זו הייתה התחלה שאף אחד לא ידע עליה. נעלמנו 3 ימים פתאום, אף אחד לא ידע מזה. כן, ספרו לי רגע על ההתחלה שלכם. אמיל, ספר. למה כל הדברים הקשים... כי אני בא לי... איזה כיף בא לה, לי מה קצת, אכפת? אתה מבין את היתרונות, יש לה אותך. אני חושב, קודם כל, ההתחלה... פחות רשמי, ממי. לי לא הייתה התחלה ברורה... קצת יותר לא הייתה רכה. לי ברורה... יותר פחות רשמי? פחות רשמי. ההתחלה לא הייתה לי ברורה כל כך, כי היא הייתה אחת שתמיד באה במערכות יחסים, או ברור לה מה היא רוצה, אני מישהו עכשיו, זהו, זה כאילו מערכת יחסים, לטווח ארוך וכו' וכו'. ואני לא הייתי רגיל לזה, אמרתי, טוב, בוא נראה כאילו מה יצא, אתה יודע, זורמים, כאילו, כנראה שלא בטוח שזה יקרה, כי זה מה שלמדתי עד כה. הוא בא מהסכם עבודה, אני באתי מבלעדיות, זה קצת שונה, אתה מבין? הסכם עבודה זה כאילו בא לך, לא בא לך. בלעדיות, אתה לא מוכר את הבית בלעדיי. על המקצה מנוע של האוטו. מה זה, ישר הביא לך את העורכי דין למקום. תחתום פה, מתחת גם הייתה הכתובה, היא לא הראתה לי. תחתום פה רגע שנייה, תקשקש. אבל היא הובילה אותי לזה, אני יכול להגיד. זאת אומרת, בלי ההובלה שלה, זה מה שהייתי גם צריך איפשהו. הייתי צריך את האישה החזקה הזאת, לא את האישה שמובילים אותה ומחזיקים אותה. זאת אומרת, ברור שהגבר יש לו תפקיד מאוד משמעותי בזוגיות, אבל היא אישה לא טיפוסית. היא יודעת מה היא רוצה, היא מאוד חזקה, היא הובילה אותי לדבר הזה, היא הובילה אותי גם בקטע טוב. זאת אומרת, זה יכול לקרות. אפשר להחזיק משהו לטווח ארוך, אפשר להוציא מזה הרבה פירות, אפשר להגיע למקומות מסוימים. אפשר גם להתמודד. כן. אפשר להתמודד גם. צריך גם להתמודד, דברים פחות טובים. צריך להתמודד, אפשר להתמודד, ועדיף להתמודד, כי משם זה... משם צומחים. צעד אחד אחורה, 5 צעדים קדימה. זה בדיוק זה. זהו, זה שמע, זה הפתיע אותי מאוד, כאילו לא פתאום אמרתי, בוא, שנה אנחנו ביחד. עוד שנה, חתונה, וואו, עכשיו, ילדה. פתאום אתה שם, עונה. וכאילו אני אומר, אתה יודע, תמיד שאתה רווק הרבה זמן, אתה תמיד מחפש את השלמות הזאת, רגע, היא... גם לא רק רווק, גם חי את הרווקות. חי את הרווקות, אחי, בקטע הכי קיצוני שיכול לחשוב, זה עבודה, זה עבודה. אתה כבר לא זוכר מה רשמת להיא, מה הבטחת להיא, באיזה יום היית איתה, ממש זה עבודה. אתה צריך לחזור איתה הביתה, תיזהר. כן. ויודעת, אני חושב שבסוף העניין הזה של השינוי הזה שאתה עושה עם עצמך, בוא'נה, זה יכול לקרות. ההתחייבות, המסירות. להתמודד עם האתגרים האלה, ולעבור אותם, ולצמוח מהם, ולהכיר אחד את השנייה יותר... זה עולם שונה לגמרי ממה שהכרתי. שונה לגמרי ממה שהכרתי, וזה שינה אותי בצורה... מקצה לקצה. זה קצת מלחיץ אותי שעברת פתאום משכיבה לישיבה, זה... כי זה כן, משהו... זהו, אני עכשיו לוקח את זה, אני לא יודע אם שאלות קשות יותר, אני דווקא רוצה שהשיח שלנו טיפה יעלה לרמה יותר אישית, וטיפה פחות ברובד של מה שנקרא מהשפה ולחוץ. הייתי רוצה שתספרי לי, בוא נתחיל איתך, תספרי לי על משבר מאוד קשה שפגשת לך במהלך החיים, תספרי לי על איזושהי נקודה ששינתה אותך, משהו כזה, מה שעולה לך לראש.
היו הרבה נקודות. אם אני לוקחת את זה היו יותר המון. טרי, המון. היו המון. המון. יותר טרי, וזה באמת היה איזשהו נקודת מפנה, זה 7 באוקטובר, דווקא. וואו. דווקא התקופה הזאת, בוא נגיד, כל החיים שלי הייתי עם חרדות. כל החיים שלי הייתי ככה, איך אומרים, לא שלווה. לא שלווה. זה תמיד היה כאילו מרוץ כזה של, רגע, שנייה, ומה, אני אצא מהבית עכשיו, ומה יקרה? ואם כל החיים שלי תמיד רדפתי סביב מה יקרה. מה עלול לקרות? אנחנו חיים במדינה שהיא לא בטוחה בשום צורה, אנחנו חיים באפס ביטחון פה במדינה הזאת לגמרי. היו גם מחשבות לעבור לחול, אולי. ובסוף באמת כאילו הבנתי מה-7 באוקטובר, כל מה שהיה לפני, עם החרדות והפחדים שלי בלילה, וגם כל מה שרדפנו אחריו עד היום, שזה כאילו העושר עם עין, וכבר לא רלוונטי. כבר לא רלוונטי. ההשקעה הזאת בדברים שמסכנים לך את הבריאות, ולא שווים את זה לטווח הארוך, פתאום איפשהו גם נתנו לי מפנה דווקא חיובי. כי בתקופה הזאת עברתי משבר מאוד מאוד גדול עם עצמי. הייתי נכנסת לשירותים, והוא לא מבין מה יש לי, ואני לא מפסיקה לבכות. ואני גם יודעת למה ולא יודעת למה. זה כאילו, מצד אחד ברוך השם זה לא פגש אותי ברמה האישית, אבל זה כן פגש אותי כי כאילו הרגשתי שכל אחד כזה קרוב אליי ברמות. ולקחתי על עצמי את הסיפורים, ויותר מדי נשבתי לעניין הזה, ואני חושבת שדווקא זה שינה אותי. פתאום היה לי איזושהי הסתכלות על החיים שלא נשאר לנו עוד הרבה זמן. כאילו אנחנו, איך אומרים, וואו, איזה אנחנו הבנה. ממש כלום ושום דבר בעולם הזה, ואנחנו חייבים לנצל ולמצות עד תום כל דבר כזה. זה משהו שכאילו לי אישית, ברמה אישית נתן פתח גדול לביטחון של תהי רגוע. יכול להיות שבפרק זמן מאוד קצר, הפרספקטיבה שלך וההסתכלות על החיים השתנו מקצה לקצה? כן, חד משמעית. אני מדברת לא רק על התקופה הזאת של 7 באוקטובר, שמאוד ביגרה אותי אגב, גם כל התקופה של אחרי החתונה, כזה איפשהו, שנייה, הורדתי הילוך. לא הורדתי הילוך, לא בעבודה ולא שום דבר, כי זה כנראה לא הגיוני ולא אפשרי, אבל הורדתי הילוך עם העניין של כאילו, תרפי קצת. לא כל העולם כל הזמן צריך להיות סובב סביבך, לא כל העולם כל הזמן את צריכה להיות במרוץ סביב הזמן, לפעמים גם זה בסדר לקחת אתנחתה, זה בסדר גם להאריך את החיים שלך פתאום, כאילו זה לא מובן מאליו שאת חיה. מאמין לה? שיוריד את הרגל מהגז? העניין הזה. אני לא יודע מה היא מדברת. תדעי כאן את האוטו לו ויש לו 2 רגליים על הגז עכשיו. יש את הרגליים על הגז. אני אגיד מה, אני מכיר אותך, ואני חושב שאת בין הנשים היחידות בעולם שמונעות מהישגיות, לא כסף, מונעות מהישגיות, מהצלחה, תוצאות. לא חומר, תוצאה ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. בדרך כלל זו תכונה שאנחנו רואים אותה אצל הרבה מאוד, אני לא שוביניסט, כן, אבל בדרך כלל רואים אותה אצל הרבה מאוד גברים, בעיקר כאלה שבאו ממקום עם שאיפות מאוד גדולות ובאו ממקום ללא יותר מדי, אנחנו פוגשים אותה אצלם, ואצלך זה בא לידי ביטוי בצורה קיצונית. מרגישים גם את הפער, כמו שאמרתי, בינה לבין החברות שלה במעגל שלה, זה... אתה יודע מה, לא רק חברות, זה לא גם בהכרח בנים חברות. בגיל שלה שנמצאים חד בסביבה משמעית. שלנו, לא רק בנות. זה גם טירוף, כן. זה טירוף, זה מטורף. מה אתה חושב על זה, אמי? מה תהיה יותר ספציפי? אתה חושב שזה טוב, בטוח, כי בסוף זה מביא תוצאות. אבל איפה זה פחות טוב? איפה היית רוצה לעשות, נגיד... אני חושב כן שכמו שינוי? שאמרת מקודם, ולא בקטע שוביניסטי, שאישה יש לה גם את מקומה, ואני פשוט רגיל לזה למה שהיה לי בבית, מההורים שלי, שים לב, אתה מסתבך. וזה מתנגש, אין מה לעשות. לא, הוא אומר לי את זה סתם, אני ביום יום, צוחק. הכל טוב. אין זה מה לא לעשות. מפתיע אותי אחרי בכלל. רגע שאני גם צוחק תמכיר אותי, אני לא בוחן במילים, גם לפעמים שזה לא טוב, אבל מה ככה לעשות. צריך, ככה צריך. ואני חושב שאישה בסוף במקום שלה צריכה סוג של להיות, אתה יודע, הקרקע היציבה של הבית, פרופר, אם אנחנו מנתחים רגע את העבודה ואת כל הדברים האלה, אתה יודע, גם לגבר, שהוא בא ויש לו את הקרקע היציבה שלו, את המשפחתיות שלו, וזה מתנגש בקטע הזה, אין מה לעשות, אי אפשר לנהל עסק בצורה שלה, של 150%, כי היום אנשים מנהלים עסק גם 70% ולא מגיעים לאיפה שהם רצו. 70, 30. אז היא מגיעה, היא מקדימה את זמנה, היא מגיעה לאיפה שהיא רצתה היום, והיא אמרה שזה יקרה עוד שנה. וזה מקביל, זה מתנגש בבית, זה מתנגש בעניין המשפחתי, זה מתנגש בהרבה דברים שאישה טיפוסית, כמו שכולנו מכירים, זה לא שם, לא שם ב100%. אני אוסיף ואגיד, היו לי ניסיונות גם להיצמד למה שאמיל רצה. זאת אומרת, כן הלכתי ללמוד, כן הלכתי, יש עשיתי לי בשורה מכינות. בשבילך, זה לא יעבוד. זה לא, יודע מה המשפט אני הבא הבנתי, שלי אגב? זה שהבנתי שאני לא שם. אני הבנתי עם הזמן, בייחוד כשאתה רווק, אתה מבין, יש לך את ההסתכלות הזאת, שאתה אומר, אני מחפש את המושלם.
רגע, זאתי בשלנית והיא ככה וככה וככה, אבל כל היום נמצאתי בחברות. לא, 7 מ-10, לא מתאים. זאתי בבית כל היום וזה, אבל יותר מדי בבית, היא לא, אין לה שאיפות. לא טוב לי, 6 מ-10. וזה כמו שאני אגיד לך, תשמע, יש איזה נעל מאוד מאוד יפה, פצצה של נעל, מהדורה מוגבלת. וואו, אתה בא לחנות, אני מידה 40, הנעל היא מידה 46. זה לא בשבילי. חד משמעית. אז זה לא הכי טוב, כי יכול להיות שיש את הכי טוב, אבל זה לא במידה שלי. הבנתי עם הזמן שזה המידה שאני צריך, זה בדיוק מה שמתאים לי, ואתה צריך גם להשתנות. הכימיה שלך אמורה להשתנות עם עצמך, אתה צריך להתגמש, זה לא אמיל שהיה ב-2015, אתה מביא אותו היום. אתה חייב כמו בכל דבר, בעסק, אתה לומד איפה אתה פחות טוב, משתפר משם, גם בזה. אתה יודע מה? לא בעסק, אבל תספר לי על אחד הדברים שאתה ככה שם אצבע על עצמך, ואתה מגדיר אותו כחיסרון, כמשהו שהוא חייב להשתנות. אני לא יודע אם, תשמע, מאוד קשה לי עם שינויים. גם קשה לך להסתכל על עצמך ולהגיד את זה, כמו כולן. נכון. קשה להסתכל על עצמך נכון. ולהגיד, שמע, בזה אני גרוע, מאוד קשה לי עם שינויים, פחות טוב קשה לי ממש. מאוד עם ספונטניות, לשנות דברים, אני מאוד רגיל למה שאני רגיל. אני חושב שאני לא אחד שתמיד פותח, שזה לאו דווקא טוב, וזה משהו שאני צריך לשנות בגלל הילדה שלי, אתה יודע, אני צריך ללמד אותה את מה שאני רוצה שהיא תאמין בו. ואני לא תמיד הכי חברתי ובוא נצא, אני מאוד, כמו שאמרתי, מאוד עוד לבד שלי, שם אני גם משכיל הרבה, זה נותן לי אנרגיה, זה ממלא אותי, זה אין מה לעשות, אני מכור לזה. שדרך אגב, את ליאור הפוכה ממנו לגמרי. ממש. אתה ההפך הגמור ממנו. מאוד. ממש. איפה זה בא אני... לידי ביטוי מבחינתך בזוגיות? כאילו מבחינתי העניין הזה של הלבד, זה בזבוז זמן. זה כאילו, יום שאני לבד אני מבזבז את הזמן שלי. אני צריכה חברה, אני צריכה תקשורת עם אנשים, אני צריכה כיף, אני רוצה כל היום לצאת וליהנות, ואין לי את המקובעות הזאת, כמו שאמיל מאוד שואב את זה ממנו, כאילו אין לי את זה של בוא נשב לבד, נחשוב. כשאני לבד, אני חושבת רק על דברים רעים, אין שום דבר טוב שיוצא לי מהלבד, בוא נגיד שככל שאני אהיה יותר עם אנשים, אני גם לא אחשוב על דברים שאני לא רוצה לחשוב עליהם. ופה אנחנו קצת מתנגשים, אם לא אומר את האמת. אני הבנתי עם השנים ועם הזמן שהוא צריך את הלבד שלו, הרבה פעמים. אתה יכול למצוא אותי עם הילדה, נוסעת לאשקלון והוא נשאר בבית, וזה בסדר. אנשים לא מבינים פתאום, כאילו, מה, אמי לא בא איתך? לא, הוא לא בא מה איתי. זה בסדר? זה הכי... לך זה מובן, לאנשים לא. אין חוקים. הכל נכון. בסדר, מה שנוח לנו. נכון. אנחנו מכתיבים את הכללים של נכון. עצמנו, לא החברה. אני לא רואה באיזה משהו לא בסדר, אני חושבת שגם הספייס הזה, יוצא לנו הרבה פעמים לעשות את זה, זה משהו שהוא דווקא די מגבש, והוא ככה, איך אומרים, נשאל על מה שנוח לו, על העניין של הלבד, ואני ניזונה מהדברים שלה ביחד, שהנה נסעתי לאמא שלי לאשקלון, והנה נסעתי לאבא שלי למושב, והכל מאוד מאוד סבבה, אבל לקח זמן להבין את זה. לא תמיד זה היה מושלם והפי, ממש לא. הייתה במהלך הדרך, אני יודע, מכיר, כי אני ככה איתכם הרבה שנים, עם ליאור למעלה מעשור, איתך כבר עוד מעט כמה? 6? 6. 6 שנים. 6 שנים. כן, 6 שנים. הייתה במהלך הדרך איזושהי נקודת שבר וצמיחה. נקודת שבר, צמיחה, ריפוי וכאלה. בקורונה, תספרו לי על זה קצת, ספר לי, מי שרוצה מכם להתחיל. מאיזה תחום? השינוי. תגדיר, העסקי, הזוגיות. בעסקי. לי הקורונה הייתה התקופה הכי טובה בתחום העסקי. אני חושבת שמהמקום הלא צפוי, שהיינו תחומים בתוך הבית, לא היה לנו את המשרד, היינו מאוד מאוד ככה, איך אומרים, כאילו אחד בתוך התחת של השנייה, וכאילו תתמודדו. זה המשרד החדש שלכם, הסלון של הבית. הסלון שלנו? הסלון של אביחי. כן, לגמרי. הסלון של אמיל וליאור. ממש. היה הרבה קשיים בקורונה, יותר בתחום האישי מאשר העסקי. העסקי דווקא הלך וזינק משמעותית, זה היה השנה הכי טובה. מה זה בתחום האישי? איזה קשיים? האישי אני חושבת בעיקר לסגור אותנו. זה כאילו, אתה מדבר פה עם שני אנשים על קוצים. לא, אולי זה עשה קצת יותר טוב, שנייה לברוח לחדר ושנייה לעשות את המחשבות שלו. אני הייתי מאוד בדיכאון. אני צריכה את החופש שלי. פתאום אסור לך לצאת, אסור לך לנהוג בכביש, אסור לך לעשות כלום. היה לי מאוד קשה פתאום שבתות בלי ההורים שלי. אני רגילה ששבתות... קיצור, עבדו עלינו, אחי. אז עבדו עלינו בקורונה, צריך לשים את זה על השולחן, ממש. דחפו לנו שם חומרים שאין לנו מושג מה הם. אני והוא התחסנו, אין לנו מושג מה עשינו התחסנת? שם. סליחה, היה לי תיק. ואתה יודע, אני מהקורונה למדתי המון. אנחנו נמצאים היום בתחום מאוד מאוד סזיפי, שאנחנו כל היום רצים אחרי הזנב של עצמנו, אחרי לקוחות. אין לנו זמן בכלל לחשוב במה אני טוב, מה אני לא טוב, מאוד קשה לנהל את עצמך. בקורונה החיים השתנו. ממש. החיים השתנו. והבנתי שפתאום, שנייה אחי, הכל טוב. הכל טוב. תחיה, רגיל, תחזור שנייה לאמיל הפשוט.
אל תהיה כאילו שנייה תרדוף אחרי עצמך, הבנתי שפתאום בא לי משפחה, בא לי שנייה משהו טיפה שיותר שימלא אותי. עשינו סדר פסח לבד, אני לא רגילה לזה. הוא חיפש את האפיקומן, הכרחתי אותו לחפש את האפיקומן. לא הבנתי מה היה חסר לי, ופתאום בקורונה, כמה שבאמת גם העסק זינק, והיה הזדמנויות מטורפות, השוק התפוצץ בצורה מטורפת. אחרי הקורונה. כן, בפיק שבדיוק אחרי, בזמן הזה, כמו שאחד שאוהב את הלבד שלו, זה בא לי בול בזמן. התחלתי לחקור, ללמוד, מה אני רוצה, לא רוצה, מה רוצים ממני, מה אני בכלל בעולם הזה, מי אחראי עליי? מה אני רוצה מהחיים שלי? מי אחראי עלינו? והנה הפירות, הנה הילדה שבאה לנו הנפלאה הזאת לעולם הזה, ושינתה לי את החיים מקצה לקצה. לא האמנתי שבכלל הגוף שלי ברמה הפיזית יכול להכיל את הדברים האלה, כאילו, לקום בלילה, לנסוע לרופא ולחזור מאוחר, זה מטורף, אבל אני יכול להגיד שפתאום הבנתי למה אני פה, לכבוד מה התכנסתי לעולם הזה, ומה המשכים החיים קיבלו משמעות אחרת. חד משמעית, זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים, בלי בכלל להתלבט, בלי בכלל להתערער, לא האמנתי שזה יעשה לי דבר כזה. איזה כיף. ממש. איזה כיף. ממש. במהלך הדרך אנחנו נפגשנו לפני כמה שנים, את ליאור ואתי מארצות הברית, הכרחתי אותה לחזור חזרה, תבואי לפה לארץ, תחזרי ארצה. לא חשבתי שאני אחזור. ספרי על זה קצת. וואלה, עשית עליי פולו-אפ טוב. מה זה פולו-אפ? שיגעתי אותך. ממש. טוב בפולו-אפים. בקליפורניה בכלל, אין לי מושג מה הוא רוצה ממני, שולח לי הודעות. בואי לתיווך, בואי לנדל"ן. שומע? אין לי שקל על התחת, אני לא אבוא עכשיו לנדל"ן, זה לא ילך. האמת שלא חשבתי שאני אגיע לנדל"ן, לא חשבתי שאני עצמאית. אני יודעת מה זה עצמאים, אני יודעת מה זה, כמה זה קשה גם להחזיק עסק ולהיות במרוץ הזה, ולא חשבתי שאני אכנס לזה. בדיעבד זה השתלם לי מאוד, והשתלם לי מאוד כי אני מכירה אותך גם. בכל הרבדים. ממש. זה השתלם מאוד, חזרתי מארצות הברית הרבה תובנות, הייתי במערכת יחסים מאוד מאוד ארוכה, היה לי מאוד, הרבה קשיים בדרך נקרא לזה ככה, וחזרתי עם תובנות שאני רוצה את החיים שלי כמו שאני רוצה אותם, זאת אומרת וואלה, הייתי שם במסיבות סופר טורפות. תובנות ופחדים. גם. מלא פחדים. גם, כן. אני חושבת שזה היה נקודת מפנה שלי בחיים, באופן כללי. זה היה נקודת מפנה שלי, שממצב מאוד סטטי, שככה נשארתי במשך שנים, למצב שוואלה, בוא נעשה סטופ לדבר הזה, ונתחיל את החיים החדשים. בדיעבד באמת ככה התחלתי בתיווך. בוא נגיד, לעומת הרבה אנשים שהתחילו בתחום, לי דווקא התחום התחיל בזינוק. נכון. כמו כל דבר אחר בחיים. כמו כל דבר אחר בחיים, אני חושבת שגם הזינוק הזה זה היה בשביל שגם תהיה את הירידה וחזרה עוד פעם עלייה, אבל הזינוק הזה כן נתן לי כפה, כי התחלתי מאוד מאוד גבוה, היה איזושהי עצירה, העצירה הזאת מאוד שיפשה אותי, וככל הנראה גם בעצירה הזאת, אם אתה לא היית, אז יכול להיות שגם לא הייתי נשארת, וזה מה איך אומרים, רכבת הרים, כמו כל דבר, והכרתי את אמיל כשנכנסתי לתחום. היה הרבה דייטים מתחת לשולחן, אחרי פגישות, הצמדת אותנו ביחד מהיום הראשון, לא יודעת מה חשבת על עצמך. כן. וואי, איזה כיף, איזה כיף. כן, פתאום נכנסתי לאזורי התמחות שלו, הכרתי שכונות חדשות שלא הייתי, לא חשבתי לא נכנסה לאזורי התמחות שלך, כי זה עניין אותה למכור דברים בתים לא, בדלת, שלא לך ממש לא, ספק. ממש לא, לגמרי. יש לי איזה פגישה בדיר חזירים, בשכונה ד'. אני מצטרפת, אני בפנים. אמיל, זה היה תרגיל מראש. נכון. מההתחלה. הוא שתה אותך שם. מה זה תרגיל? וואלה, גוארדיולה לא עושה תרגילים. וואלק. אבל אתה יכול לברך על היום הזה, נכון? אתה יכול להגיד שזה... אני חושב גם שאם אני רגע יהפוך עליך את הצלחת, אנשים לא מבינים, לא מספיק גם פירטנו על הבן אדם הזה שיושב פה. מנטור לחיים, מנטור לחיים, חד משמעית, כמו שזה נשמע פשוטו כמשמעו, גם בעסקים, גם בעבודה, גם במערכת יחסים, ומי יודע על הישיבות שלנו בערב. ואבא להרבה מאוד אנשים שאנחנו מכירים מסביב, גם לנו, שמוביל אותנו ומרים אותנו, ואתה יודע, שם עלינו את היד כשצריך ולא צריך, תמיד הוא שם, והרבה בזה בזכותך גם. נכון. וואי, אתה שם עליי זרקור, תיזהר עכשיו, תעצור. ממש, מה חשבת? לגמרי. אנחנו באנו לפה להתראיין. איזה כיף. אז כן, מגיע לך המילים האלה, ואתה יודע, חד משמעית, אני אומר את זה בלב שלם, הכי בעולם, כפרה עליך. וואי, אני אוהב אותך, איזה כיף, אני מת עליך, אחי. ממש. רגש אותו קצת, תוציא לו דמעות. לא מתרגש. אני רגש אותו קצת? כן, כן. זה קשה, הוא רוסי, כפה, האמת מאוד קשה, כן, מאוד מאוד קשה. אמיל. דבר על הילדה נראה לי. לא, אני רוצה דווקא להחזיר את זה אליו. מה מרגש אותך? מה מוציא אותך מהכלים? מה מוציא אותך רגע מהגבולות של אמיל? כן.
ליאור אמרה, תוריד לו דמעות קצת. אז אני כנראה לא יכול להוריד לך דמעות. אבל אני רוצה לשאול אותך, מה גורם לך להתרגש שאתה חושב עליו להתרגש עד דמעות? המשפחה שלי. תראה, בתור אח בכור, שההורים עובדים בשתי עבודות, אז איפשהו נופל עליך, הרבה דברים נופלים עליך. והיום אני יכול להגיד שאתה יודע, עברתי כמה שנים בחיים שהן היו לא פשוטות, לא ברורות, אתה יודע, כאילו מה אני רוצה מעצמי, איפשהו יש עליי אחריות, אני צריך גם להוביל את האחים הקטנים יותר, שיראו שהאח ככה וככה. אז יש איזה דרך שהוא סולל והכל טוב. ומרגש אותי, אתה יודע, לראות שבאמת ההורים שלי, שפחות האמינו בדרך שאני הולך אליה, מה עכשיו תפתח עסק נדל"ן, מה לא מרוויחים כל חודש, מה אין זה, איך תקים משפחה, איך תעמוד במשכנתא, איך זה. ומרגש אותי שפתאום הם כן מאמינים בי, פתאום כן שמים עליי את אור הזרקור, כאילו הנה, תלמדו ממנו, הנה תראו שהוא עשה, הנה תראו שהוא זה. ואני עוזר למשפחה, בהרבה רבדים, לא כולם יודעים, אבל עוזר, וזה ממלא אותי. פתאום הבנתי שוואו, כאילו, לא אכפת לי מההצלחות האלה שלה, אתה יודע, בואו נעשיג איזה, זה לא מעניין אותי, יותר מעניין אותי שזה ימלא אותי, המשפחה, איך אני עוזר להם, איך הם מרגישים עם זה, פתאום לרדת לעם מה שנקרא. וכמו שהיא אמרה, על הילדה, אתה אומר בונה, אני רוצה שיהיה לה הכל, לא בפן החומרי, שיהיה לה הכל ממה שלא היה לי, רמת האכלה, יש מי שיקשיב ויבין, וגם יבין ויוביל אותך לדרך מסוימת. וזה מה שנוגע בי. הבנתי היום שבאמת יש לי לב. יש לב ענק. אני הבנתי את זה מהיום הראשון, הוא הבין את זה עכשיו. הילדה שלי היום זה הדבר שאני הכי... איזה כיף. אין, ילדים זה משנה חיים. זה שמחה כשהם לא שלך, אבל... זה שמחה גם כשהם כן שלך. אבל חיוך אחד ואתה... את אמרת לי, תרגש את אמיל, תוריד לו דמעות. מה מרגש אותך? מה מוריד לך דמעות? בקלות. מרגש אותי הרבה דברים. אני אתן לך דוגמה. סרט בביבה גם מרגש אותה. אביש, אני יצאתי מהאוטו והפח נכנס בי. היו הרבה דברים, היו... אחי, לפני 10 שנים, אנחנו עובדים ביחד במוקד של יס, היא יורדת למטה, היה לי איזה משרד בעיר העתיקה, המשרד היה פנטסטי, למטה היה מעופש כזה, היא מתקשרת אליי, היא בוכה, אביש, השמשה שלי התנפצה, הפח נכנס בי, והיא בוכה, הייתי בטוח איזה, לא יודע, מישהו עשה לה משהו, אני רץ למטה. אני יורד אליה, הפח נכנס בי, השמשה מאחורה מנופצת. השינוי שהיא עשתה מילדה בכיינית, שהגיעה להישגים. הייתה מאוד גם שם, טוטלי בעבודה. ברור, תמיד. אין אפס. אבל השבריריות הזאת שהייתה לה, מכל דבר לקחת, גם היום היא עוברת דברים, אתה יודע, נקודות קטנות שהשתפרו, אבל יש לה את ההזדהות. חס וחלילה קרה עכשיו איזשהו משהו, איזה פיגוע, שלא נדע, לא חסר דברים במדינה. אני כן, זה קשה לי להכיל את זה, אבל אני לא מזדהה. אני לא מזדהה, זה לא שלי. לא נכנס לשם. לא נכנס לשם. אנשים מתים היום, הנה... לא, הוא נכנס לשם, אבל לא נותן לזה להיכנס אליך. נכון, קוראים את האסונות, וכל רגע ועכשיו אנחנו מדברים, חלילה וחס, קרה משהו. זה לא שלי. בוא רגע נשמור על הטוב. מה שחיזק אותה, אגב, אני חושב, זה הילדה המשותפת. לא להישבר לידה. להראות לה שאנחנו חזקים, שאפשר להמשיך כאילו... אין ברירה. היא עשתה שינוי מבחינתי, מי כמוך גם יודע, אולי אפילו יותר ממני. אני לא יודע אם יותר לך, אני כן מכיר אותה מילדות, אני מכיר אותה מגיל הרבה יותר צעיר. תגידי, מה מרגש אותך? לא מפחיד אותך, מרגש אותך. מרגש אותך מאוד. מרגש אותי. ואני לא רוצה שנדבר רגע על הילדה, כי ילדה זה אובייס, זה מובן מאליו, זה כמובן, זה בכלל לא שאלה. קודם כל אני חושבת שדברים שנוכחיים שמרגשים אותי, זה שפתאום ההורים שלי כאילו קיבלו עוד פעם את המשמעות, וזה כן קשור לילדה איפשהו, כן, אבל אני משליחה את זה על ההורים שלי גם, שכאילו פתאום סבא וסבתא פעם ראשונה, והכל כזה מאוד מאוד מרגש אותם, כאילו, וכשזה מרגש אותם זה מרגש אותי. ההורים שלי זה כאילו הדבר שהכי... כלומר, את מסתכלת עליהם ואת רואה איזשהו... ואני אומרת, בונה, גרמתי להם לאושר, כאילו, זה מבחינתי, כאילו, זה בזכותי, כאילו. יש מצב שהיא גרמה להם לייצר, לא זוגיות, כי כל אחד מהם בזוגיות, אבל משמעית. היא גרמה להם לייצר סוג של... בלי שהם עושים. ממש, איזושהי נקודה שמחברת כאילו פתאום אמא שלי באה לאבא שלי למושב, כי היא רוצה לראות את הילדה, אני לא שם אנחנו לא שם בכלל. כן, אין לנו... וואו. וזה מרגש, זה ממש מרגש שפתאום, כאילו, יש את הנקודה הזאת שבזכותך, ההורים שלך מתרגשים, כאילו. כן, וההורים שלי זה הנקודה המרגשת שלי. כן? זה גם נקודה כואבת באיזשהו מקום, ההורים שלך? כואבת לא, אבל כאילו אפשר להגיד שכן. אני כל היום סביבם בעניין של מה עשית, איפה אתה... מדברת עם אמא שלה 10 פעמים בשביל. אני רואה פיגוע בירושלים, מתקשרת לאמא שלי. אני רואה מחבל בבאר שבע, מתקשרת לאבא שלי. הדבר הזה מאוד מאוד מעסיק אותי. גם בלי קשר לזה, מדברים הרבה. מדברים כל היום. מדברים כל היום, גם שנייה לפני שעלינו פה לפודקאסט, שיחות מהם. לא בקטע של דאגה ואיפה את ומה אכלת, אבל זה באמת באמת שיחה יומית שחשובה לי מאוד. לדעת שהם בסדר, לדעת ששום דבר לא קרה חלילה, שהכל בסדר בעבודה.
זה בעיקר מה שמרגש אותי. אם והלוואי הייתם- שהילדה שלי תהיה גם אם הייתם פה ככה. בצד שלי, מה הייתם שואלים אתכם? מה היה הדבר הכי משמעותי לשאול את אמיל וליאור? או את אמיל וליאור בנפרד? אני אתן לך לענות קודם, לפני ליאור. וואו. מה הייתי שואל את עצמי? לא, מה אני הייתי שואל אותך? אם אתה היית אתה בנעליים היית שלי שואל אותי? פה, כן. מה הדבר הכי משמעותי שלא נגענו בו? קודם כל העניין הזה שאמרתי מקודם על סבא שלי שגידל אותי מגיל 0 והיה לי, אתה יודע, סבא שלך זה דמות מאוד משמעותית. ממש. מאוד. גם הוא לא הסתיר את זה שאני הנכד המועדף עליו. ומה לעשות, כאילו באמת לקח אותי, אתה יודע, בן בכור גם, זה הראשון וזה. ואז רגע לפני משהו כמו 5 שנים שהוא נפטר, 5 שנים. משהו כזה, כן, סביב 5 שנים שהוא נפטר, זה גמר אותי. גמר אותי בצורה שזה הוריד אותי לרצפה. אבא שלי לא בכה בלוויה, כאילו, ברמה הזאת, אני מסתכל ואני בשוק, אבל זה האנשים. וזה ממש ממש עשה לי נקודה בחיים שאמרתי, וואו, שום דבר לא מובן מאליו, משפחה זה חשוב, צריך לייצר כמה שיותר, עוד דור המשך, ולדאוג בוא'נה, צריך להשקות את הדבר הזה, זה לא, עזוב שנייה את הביזנס, עזוב הכל, לא מעניין כלום. כאילו, זה נתן לי פרספקטיבה על החיים, שהיא לגמרי שונה, איפה זה פוגש אותך היום? זה פוגש אותי היום בזה שאני מסתכל על העתיד שלי בצורה טיפה שונה, שאני רוצה טיפה דברים אחרים, לפני מה שרציתי לפני 5 שנים, כי פתאום באתי מעולם כזה שלא הייתי מרוויח הרבה כסף, ובתחום הזה אפשר להיפרנס מאוד יפה, אם אתה עושה את הדברים כמו שצריך. אפשר להרוויח ארגזים. חד מלא משמעית, כסף. אפשר להרוויח מלא כסף ולהגיע למקומות שבכלל לא ציפית בזמן מאוד מהיר. המטרה זה לשמור על זה. ומה שהשתנה בי, שאמרתי, בואנה, כאילו זה לא הכל בחיים. יש גם מעבר, ויש קודם כל משהו אחר בכלל, שזה אני והמשפחה שלי. היא לא תמיד מבינה שהיום אני הילדה והיא זה המשפחה. כן. בגלל זה אמרתי, היא מדברת עם ההורים של 10 פעמים, היא לא מבינה שזה המשפחה. רגע, מה שיש פה, הגלם הזה, זה המשפחה. ולטפח את זה. כאילו, לטפח את זה, בא לי גם להיות סבא משמעותי לנכדים שלי, בא לי גם להיות דמות מובילה לאחים, כאילו, המשפחה זה נהיה לי פתאום איזושהי פרספקטיבה שקודם כל זה, כאילו, ברמה של, אני לא רוצה שאמא שלי תיסע יותר באוטובוס. אני אלך ואני אקח אותה מהעבודה ואני אבטל איזה משהו בשביל רגע לקחת אותה, שהיא תהנה רגע מהמזגן, שתגיע יותר מהר הביתה, שתכין לאבא שלי את האוכל יותר. וואו. זה יורד לרזולוציות שאתה בכלל לא מביא, אני מוריד מעצמי, אני אקח את הילדה מהגן, אני אסע עם הילדה לאמא שלי רק בשביל לאסוף אותה, אני אשים אותם, ואז אני אמשיך את היום שלי, כאילו זה מאוד מאוד חשוב לי הדברים האלה, חשוב לי למלא אותם, להראות להם, הנה, החיים יהיו יותר קלים, הנה, אפשר, אמא, אבא, קחו כרטיס, יאללה, אתם בחול, שבוע הבא, עזבו, אני אטפל, אני אשמור, זה מבחינתי ניצחתי, כאילו ביג איזה טיים. כיף, איזה אלוף. ממש. איזה אלוף. ליאור, אני מפנה את השאלה אלייך, קודם כל ריגשת אותי מאוד, אני חייב להגיד לך. לא ידעתי שזה מגיע לרזולוציות כאלה, אבל כן. כמו תמיד, זה אני התכנסנו, מפתיע. אתה יודע, אין מה לעשות. כמו תמיד, אתה מפתיע בצורה יוצאת דופן ובלתי רגילה, תודה רבה. ליאור, אותך, מה הייתי צריך לשאול אותך שלא שאלתי, אם אני לוקחת את אותה שאלה של אמיל, אז גם לי היו תקופות שלא הסבתי נחת להורים שלי. אני אתחיל לבכות, תיזהר. לא, אל תבכי. הייתי ילדה מאוד בעייתית, עד כיתה ח' בערך. וואליה. סליחה. לא הייתי הילדה אידיאלית, זאת אומרת, לא מביאה ציונים טובים, מאוד מאוד מבולגנת, מאוד מאוד ככה, לא ממש, נקרא לזה, הסבתי נחת, וגיל 16 פשוט תפסתי את עצמי, ואמרתי לעצמי, את לא זזה מפה, את כאילו, בתוך משבצת, פתאום מצטיינת בלימודים, פתאום כיתה י"ב, כאילו ההורים שלי באים לסוף שנה, וכאילו קוראים בשם של הילדה שלהם, כאילו, וזה עשה להם אושר מטורף, והיה חשוב לי תמיד להיות כאילו בפרונט. הוצאתי רישיון ממש 16.8 כבר, רכב בחנה 16.9 בלי עזרה של אף אחד. רכב שאת קנית, כן. רכב שאני קניתי, ואם צריך לעבוד שעות נוספות, הייתי עובדת שעות נוספות, כי זה היה חשוב. היה חשוב להורים שלי, היה חשוב לתדמית שלי, ואני חושבת שהרעיון הזה שהבאתי להם את הנחת גם עם הילדה עכשיו, מבחינתי עשיתי את שלי. זה מה שמשאיר אותה גם על הקרקע, ממש. כאילו הדרך הזאת, כאילו היא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. אני אומר את זה הכי פתוח, היא יכולה עכשיו לטוס לחו"ל, לא לחשוב על כלום, לעשות, לבזבז, ליהנות מה שהרבה אנשים בגיל שלה היו עושים, גם בגיל אחר. וזה מה ששמע אותה על הקרקע, כאילו השנייה, רגע, היציבות הזאת, זה לא מה שחשוב, יכול להיות כסף בחשבון ולא חייב להעיף אותו. כאילו הרבה אנשים פתאום בתחום שלנו במיוחד מקבלים פתאום כסף, רגע, מה אני עושה איתו? יש לי 100,000, יאללה, בוא נבזה, רק שלא יהיה לי עוד פעם את הכסף, כי זה מה שאני רגיל, שאין לי את הכסף בחשבון. ואצלה זה משהו שהוא בא לידי ביטוי ברמות הכי... אבל היא נגעה פה בנקודה היא לא צריכה שאני אקנה לה את הרולקס, את הזה, תן לה פרחים,
זה ממלא אותה. היא לא חומרית, אין ספק. בכלל היא לא חומרית, היא גם אמרה את זה קודם, בסוף היא אמרה שהיה קשה לה מאוד שבגיל צעיר היא לא הצליחה בלימודים. מה זה, הוא בוכה קצת או שיש לא, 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 יכול זה להיות, לא אתה יודע בוכה, מה אני לא אבא שלי, בוכה. תשמע, זה אבא שלי, הוא מכיר אותי מהגיל אני הזה. לא בוכה, אבל יודע, אני מאוד מהמצלוץ מתרגש שלו, של ממנה, אני העיניים. מאוד מתרגש ממנה, כן, כן, תביא לי את המשקפיים. אני מאוד מתרגש ממנה, אין ספק, אבל היא נגעה פה בנקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית, כי היא הייתה צריכה להיות באיזושהי נקודה שהיא מאוד מאוד מרצה את ההורים שלה, היא מאוד מרצה את הסביבה שלה, חייבת להגיע לתוצאות ולהישגים ולגעת בנקודות, כדי שהם יהיו מרוצים, אפילו לא כדי שהיא תהיה מרוצה. שמעת מה היא היא אמרה את זה שחור אני על גבי מאוד לבן. אוהבת את זה שיש לי ילדה, כי עכשיו הם מאוד מרוצים. זה שים תמיד לב. יהיה סביבה. ומקריאים את תמיד, השם תמיד. שלי וההורים שלי, מקריאים את לא השם אני שלי. הצטיינתי וזה מילא אותי. היא, ההורים שלי. בול. כן, הגיע הזמן לשים גם את ליאור בפרונט, נכון. שתדעי. אמא שלי תמיד אומרת לי את זה, אגב. שימי את עצמך בפרונט, שימי את עצמך בחזית, שימי את עצמך מקדימה, את ראויה ומגיע לך. את גם עושה מהחומר הנכון ואת עושה את כל מה שצריך בשביל לגרום לזה לקרות. את רק צריכה לשנות טיפה את נקודת המחשבה. בסוף, אמיל אמר את זה מקודם, וזה כנראה יושב על איזושהי נקודה של כאב. היא עוד לא מבינה שהחיים והמשפחה האמיתית זה אני, היא נכון. והילדה. אז נכון, יש את המשפחה היותר מורחבת, אבל אני ממש מתחבר למשהו. בסוף המשפחה האמיתית, מה שהולך איתך קדימה, מה שילווה אותך בעוד 60 שנה, 70 שנה, 80 שנה, הם תמיד יהיו ברקע. ההורים, האחיות, כולם. אבל מה שנמצא שם באמת, זה המשפחה המאוד מצומצמת. לגמרי. הילדים, הבעל, מה שתבנו, הדבר הזה, החלום הזה. מתחיל ליפול לי האסימון, אגב, זה לא שאני מנותקת עכשיו לגמרי. מאז הילדה, פתאום יש קודם כל משהו משותף שהוא לא רק זוגיות, זה פתאום משהו שאיחד בינינו, ולא משנה מה יקרה, זה שם. ואז זה נותן לך משמעות שאוקיי, ההורים, זה הדבר הכי מהמם, בזכותם את פה והכל בסדר, אבל יש לך מישהו כרגע עכשיו שהבאתי לא איתו אבל, ילד. זה לא אבל, כי אבל מבטל ההורים זה הדבר הכי יפה ומהמם. לצד זה, לצד זה, יש דבר שהוא גדול יותר, שהוא חשוב נכון. יותר. זה דור ההמשך, ככה עובד העולם. לגמרי. דור ההמשך זה הילדים, זה הבעל, זה האישה, זה הביחד, זה אתם. אתם דור ההמשך למעשה של עצמכם. לגמרי. אתם האבולוציה והשלב הבא. חבר'ה, היה לי מרתק. אני ממש אוהב אתכם. איך הייתם הדדי רוצים שנסיים לגמרי. את הפרק? מה אתם חושבים? איך היינו רוצים שנסיים את הפרק? לא הבנתי. אני ישר מסתכלת עליו. אגב. כן, גם מסתכלים ישר עליי. אני אוהב לסבך את האורחים שלי. אני שמה. קודם כל מאוד נהנינו. חד משמעית, אני גם עונה בשמה. אני בטוח שתהיה פה גם המשכיות. כמה צופים אנחנו כבר? 1,500,000? לא, 1,830. בקאסט מסמנים לי. בדיוק באינסטגרם המעריצות שלחו לי את זה. אבל לסיכום, אני חושב שהשיחות האלה עושות טוב, חד משמעית, בייחוד לאנשים כמוני שהכי לא רגילים לשתף, וגם אני הצלחתי להפתיע אותך פה בכל מיני דברים. וואו. אז מאוד מאוד נהניתי, מאוד שמחתי. הלוואי שזה ימשיך. זה ימשיך, זה ימשיך. יאללה. דרך אגב, קודם כל זה לא התחיל פה, זה עוד התחיל אצלנו במרפסת, שנים עבר. לגמרי. יש זה פה ימשיך כמה גם שם. מצלמות ומיקרופונים. במשה. כן, כן, זה ימשיך גם אבל אני לא שם. מתייחס לזה. זה לא, אני מרגיש איתך כאילו אני בין פה מרפסת, לגמרי. ואם היה אפשר גם לעשן פה, היינו מעשנים. אבל זה מצמיח אותנו, שנייה לצאת מהמרוץ הזה של החיים, רגע לעצור שנייה שנייה. להתכנס, לעצור, שנייה ליהנות גם מהפן החברתי, שנייה גם ליהנות מהפשטות הזאת, שפשוט לשבת ולדבר עם לשבת אנשים. ולדבר, אחי, לשבת אני ולדבר, לא נגעתי כן. בטלפון שעה, אני לא רגיל לדברים האלה, לא יודע מה זה, גם וכיף אני לי. בטח פותח את הטלפון, עכשיו יש לי 450 כיף לי, בא לי לזרוק אותו לים, אחי, בא לי להמשיך פה לשבת 12 שעות. אבל בסדר, צריך גם להמשיך בחיים, צריך להמשיך. ולתת את השירות למי שנותנים את השירות, ליאורי? ולהמשיך בזה. לסיומת, חוץ מזה שכבר דיברנו, טחנו את העניין של הזוגיות, משפחה והכל. אני צריכה להוציא את הילדה מהגן. כן, תכף אני צלצל לי השעון מעורר. אני חושבת שקודם כל השיחה הזאת ממש ריגשה אותי, החזירה אותי שנייה רגע עוד פעם לפרופורציות. לריגושים, לפרופורציות, פרספקטיבה. בדיוק. אנחנו במרוץ סביב הזמן, כל הזמן, לקוחות, טלפונים, ולא שמים לב לפעמים לדברים החשובים יותר, ושנייה לעשות את האתנחתה הזאת. זה הכי הרבה זמן שישבתי אגב, עד כה. לסיומת אני חושבת שהפודקאסט הזה מאוד ענייני, איכותי. השיח. השיח, האנשים, בלי קשר גם חזרנו למקום הבטוח אחרי תקופה שהיינו לחוד, שהצלחנו לא, לחוד והיינו לחוד, אני, אמיל ועמית, וחזרנו איפשהו, איך אומרים, למקורות, למקום שבו התחלנו, למקום שבו הכל התחיל והתפתח,
לערכים שקיבלנו גם, אני חושבת תמיד שאלו אותי, עברתם זה? ראיתי שעברתם? לא, חזרנו. חזרנו, זה לא עברנו, מבחינתי תמיד היינו. עזבתם את ארץ עיר לפרק זמן, פתחתם עסק חדש שמאוד מאוד הצליח, ואז בחרתם לחזור. נכון, לא היה מובן. חלק ממאורעות השביעי באוקטובר, נכון? נכון. חלק מהמאורעות שכולנו קיבלנו איזושהי פרספקטיבה גדולה לחיים, ממש. פתאום כולנו, אנחנו לא, אף פעם לא היינו אויבים, אבל אנחנו, כאילו פתאום אנחנו כבר לא בתחרות. הבנו כמה הסביבה משמעותית בחיים. זה פתאום נהיה בדיוק. משמעותית. כמה בסוף זה לא רק לא רק חשבון הבנק, בסוף זה הרבה מעבר. זה המשפט הזה של, אתה רוצה להגיע מהר, תעשה את זה לבד. אתה רוצה להגיע רחוק, תעשה את זה ביחד. תעשה את זה ביחד. לא רק רחוק, וגם לא רק מהר. אתה רוצה לעשות את זה גם בכיף? בכיף, אתה רוצה לעשות את זה, אתה רוצה להיות בבוקר בסביבה של אנשים שאתה אוהב, לגמרי. שכיף לך להיות איתם, זה אפילו מעבר לתוצאות ולהישגים. זה ולסקור. מעבר אנחנו להכל, עכשיו, בשביל הנה, זה אנחנו כאילו- פה. כן, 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 בדיוק. לגמרי. זה לצערי לא חסר. כולם מבינים את זה, אבל אתה יודע, בסוף הסימנים נופלים. בדיוק. לאט לאט. חבר'ה, אני אוהב אתכם. גם אני אנחנו. מת הדדי עליכם. לגמרי. תודה רבה שבאתם. תודה לך. ואני בטוח שאני עוד אארח אתכם בפרקים הבאים. איזה כיף. אנחנו תישארו שמחים בסביבה. ונרגשים. אוהב אתכם, חבר'ה. אוהבת אתכם. תודה רבה.